היי חברים, מה שלומכם? מקווה שכולם בסדר וכל אחד ביצירתיות שלו מעביר את הבידוד לגבי מזון לכל האוכלי ירק אצלנו, כן? אצלנו מגדלי הזוחלים, יש לנו את הצבים, יש לנו החרדונים שעושים להם סלט, יש לנו את האיגואנות וכל אחד מה שהוא מגדל ויודע שהוא צריך ירק אז פשוט לצאת לאזור הקרוב למי שיש לו, כן, איזה גינה באזור, איזה שטח פתוח כלשהו, ולחפש את הצמח הזה. הצמח הזה שאתם רואים אצלי ביד, זה החובזה, כן? שאני כל הזמן גם סיפרתי לכם עליו בעבר, תראו את הצורה של העלה שלו, תראו את הפרי שלו, שהוא נראה בצורה של עגבנייה קטנה כזאת, כן? וזה צמח מאוד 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 מזין לכל החיות שלנו, לאיגואנות, לצבים, לכל דבר, למי שמגדל דברים אחרים, תדעו שהחובזה, גם לנו כמובן, אפשר לעשות אחלה מרק חובזה, אפשר לקחת העלים של החובזה, לגלגל אותם עם בשר, זה אחלה וזה מזין מאוד וזה טוב, ותשתמשו בזה כי זה נגיש, אתם לא צריכים ללכת לחפש את זה, יש את זה כמעט בכל מקום, רק להקפיד שלא ריססו באזור, שהכל נראה ירוק וטרי ואין עליו כל נקודות ודברים כאלה, כי לפעמים מרססים אותם, אני לא יודע באזור שלכם, אבל שתדעו שזה נהדר, ויש לנו עוד הרבה הרבה דברים, יש לנו, תסתכלו אם אתם רואים, יש לנו פה את החרדל שהוא נהדר, ויש לנו פה את מקור החסידה, ויש לנו פה טילטן, וכל מה שזה, אלד, כל זה אפשר לעשות אחלה סלט בריא, לאיגואנות, לחרדונים, לצבים, זה נהדר, פשוט לוקחים, אפשר לתת שטיפה קלה, חיתוך של סלט, וזה צמח מעולה, טעים ובריא גם לנו. שיהיה לכם אחלה, ואני מקווה שנתתי לכם איזה פתרון שיחסוך לכם קצת כמה שפחות להסתובב. תהיו בבית, תהנו, תשמרו על עצמכם.